טוב, אז האמת שקצת מוזר לי לעמוד פה ולדבר איתכם על איך להיות יותר פעילים בזירה הפוליטית, בעיקר כי אני באופן אישי אף פעם לא האמנתי יותר מדי בפוליטיקה, אפילו הרבה פחות בפוליטיקאים. גם שעברתי לטבעונות וגם את הוויגן פרנדלי, ממש הקפדתי לא להתעסק בכלל בכל מה שקשור בזירה הפוליטית, לא לקצת שום פרויקטים או משאבים באזור הזה. וזה הרבה גם בגלל שלאורך השנים ראיתי איך כל שנה מאות מיליוני בעלי חיים נרצחים ומעונים, ולא רק שהמדינה, הממשלה לא עושה שום דבר, בדרך כלל כשהם עושים משהו אקטיבי זה דברים שפוגעים בבעלי חיים. למשל, יש הרבה דוגמאות, אז כל שנה ממיתים 100,000, כן, ממיתים 100,000 כלבים, רק בגלל שהממשלה לא מקצה מספיק משאבים לזה. כל שנה מספר הגלים שמגיעים לפה באוסטרליה, במשלוחים החיים, רק הולך וגדל, וגם לא רק בתחומים של בעלי חיים, גם בתחום הבריאותי, המדינה בוחרת לסבסד מוצרים מהחי, כמו ביצים וגבינות, במקום להתעסק ולקדם תזונה צמחית, שהיא הרבה יותר בריאה כמובן, וגם טובה לאיכות הסביבה, וגם כמובן לבעלי חיים. אז אני יכול לספר לכם שאני, בין כולם, האחרון שהיה אמור לעמוד פה ולהגיד לכם כמה זה חשוב, אבל דווקא אני עומד פה ואומר לכם, עוד שאני אספר לכם גם למה, שהזירה הפוליטית זה המקום כנראה הכי חשוב, הכי משמעותי והכי משפיע, שאנחנו יכולים לקדם את המאבק הטבעוני למען זכויות בעלי חיים, ואנחנו חייבים להיכנס אליו כמה שיותר מהר ובכל הכוח, כי שם יש את כל המשאבים ואת כל הכוח ואת כל ההשפעה. אני אתן לכם כמה דוגמאות. כי אז למשל, למרות שאנחנו חושבים שאנחנו מדינה קטנה, מישהו יודע מה התקציב השנתי של מדינת ישראל ב-2018? משהו כמו חצי טריליון שקל. זאת אומרת שיש 500 מיליארד שקלים, okay, כל שנה, שולחים לכל מיני נושאים. זה יכול להיות להתנחלויות, זה יכול להיות לכבישים, זה יכול להיות לבנות בתי כנסת, זה יכול להיות לכל דבר. אבל לאן הכסף הזה לא הולך? הכסף הזה כמעט לא הולך בכלל. איכות הסביבה, קידום של תזונה צמחית, וכמובן בעלי חיים. כל התקציב של התנועה הטבעונית בארץ בשנה זה כמה מיליונים בודדים. תחשבו מה היינו יכולים לעשות אם רק שבריר שהתקציב הזה היה מגיע אלינו ליוזמות שאנחנו רוצים לקדם. זה לבד יכול להיות מהפכה. עוד דבר, תרצו או לא תרצו, הכנסת, הממשלה, היא זאת שקובעת, משפיעה, כי על החוקים, חוקים, תקנות וכו'. לצערנו, למרות לא מעט הישגים שראו דיברה עליהם, ב-20 שנה האחרונות לא היו פה דברים מטורפים ששינו את המצב של בעלי החיים מקצה לקצה, לפחות לדעתי הצנועה. לפעמים מספיק חוק אחד, אוקיי, שעובר כמו מה שקרה עם פיתום העבדים, שמשביט תעשייה שלמה. אם היה לנו את הכוח, אוקיי, אם היה לנו את האפקטיביות, אם היינו מתאחדים, היינו יכולים כל שנה, לא פעם בכמה עשורים, להעביר חוקים ותקנות שישנו את המצב של בעלי חיים באופן דרמטי. עכשיו, אתם בטח שואלים, מה גרם לי, בן אדם שהיה מאוד מאוד סקפטי, וממש נגד התעסקות במגרש הפוליטי, לעמוד פה ולהיות האדבוקט מספר אחד של הנושא הזה. אז לפני שנה, בערך פחות או יותר, ניגש אליי לוביסט ותיק, כבר כמה עשרות שנים בתחום הזה, שלאחרונה הנושא של טבעונות היה קרוב לליבו, והיה לו ממש חשוב להיפגש איתי ולהסביר לי איך הדברים באמת עובדים, אוקיי? ומה שהוא סיפר לי זה שלמרות שכולנו חושבים שבסופו של דבר לפוליטיקאים מה שבעיקר אכפת להם זה מהבוחר ביום הבחירות, האמת היא שמי שבאמת מנהל את המדינה, מי שמחזיק את, סליחה לביטוי, את חברי הכנסת מהביצים, זה דווקא חברי המפלגה שלהם, דווקא אותם כמה עשרות אלפי מתפקדים במפלגות עם הפריימריז, הם אלה שמניעים את חברי הכנסת, הם אלה שגורמים להם לעשות את מה שהם רוצים לקדם. ואחרי ששמעתי את הדבר הזה, נכון, עוד שנייה נגיע לזה. נכון, אנחנו כבר נגיע לזה. ואחרי ששמעתי את הדבר הזה, הבנתי כמה פוטנציאל גדול יש בכל העולם הזה של ההתפקדות, אוקיי? והתחלתי לחקור ונפגשתי גם עם המון, כמה חברות שעושות לובינג, וניסיתי להבין מהם מה המספרים שאנחנו צריכים בשביל לייצר כוח פוליטי גדול ומשמעותי, אוקיי? ויצאנו לדרך. אני רוצה לראות לכם איזשהו סרטון שמסביר פחות או יותר מה המטרה, איך הדברים עובדים, ואז נרחיב לגבי זה עוד קצת.
לכולנו אכפת מבעלי חיים. לנו אכפת מבעלי חיים. לירדן אכפת מבעלי חיים. אפילו לעמוד איזה אכפת. אבל מה לגבי המקום הכי חשוב שמשפיע על מאות מיליוני בעלי חיים? לא החתול הירוק. הכנסת. לא נמאס לכם להתאכזב ולהתעצבן על תנאי התעשייה, על הסחר בפרוות, או על זה שמשרד החקלאות אמון על חוק צער בעלי חיים? אז אתם חושבים שמספיק שתצביעו פעם בארבע שנים בבחירות? טעות. אז בואו נספר לכם איך אתם יכולים להשפיע פי אלף. תתפקדו. תקימו את פרויקט ההתפקדות של ויגן אקטיב. משפיעים מבפנים. איך זה עובד? מי שקובע את החוקים של המדינה הם חברי הכנסת. אבל מי קובע מי הם חברי הכנסת? אנחנו. לכל מפלגה יש מתפקדים. והם אלו שקובעים מי יהיו אותם חברי הכנסת. ואיך נראה המפלגה? ואתם יודעים למה מגיע להם כל הכוח הזה? כי הם יותר ישראלים סתם, כי הם פשוט התפקדו למפלגות שלהם. וזו הדרך לקבל את הכוח שמגיע לנו ולבעלי החיים. על ידי התפקדות של אלפי טבעונים לכלל המפלגות, לפוליטיקאים יהיה חייב להיות אכפת מבעלי חיים. כי כל החלטה שתפגע בבעלי חיים, תפגע בהם. וכל החלטה בעד בעלי חיים, תביא להם תמיכה בתוך המפלגה שלהם. אם פחות מ-1,000 מתפקדים, האופנוענים הוזילו את ביטוחי האופנועים ב-30%. רוב המפלגות מספיקים אלפי מתפקדים בודדים כדי להכניס נציגים חדשים לכנסת. וכשנגיע ל-10,000 מתפקדים, לא רחוק היום שבאים שרים שבאמת פועלים למען בעלי חיים. אז מה צריך לעשות? כמעט כלום. תצאו לאתר, תבחרו לאיזו מפלגה להתפקד, והופ, אתם פקודים. הכוח שלנו לא כבודדים, אלא כמאוחדים. הגיע הזמן להתאחד. תכנסו לאתר שמשפיעים מבפנים, ועזרו לנו להרים את מערך ההתפקדות הגדול ביותר שנעשה במדינה אי פעם. טוב, אז בגדול, מי שלא מכיר, אז יש את העניין הזה שנקרא הפריימריז בכל קדנציה לפני הבחירות, במפלגות שיש בהן פריימריז, כרגע זה מפלגת העבודה, מרץ והליכוד כמובן, יש בחירות פנימיות בתוך המפלגה שהן רלוונטיות לחברי המפלגה. חברי המפלגה, אוקיי, ברגע שאתה מתפקד אני החבר מפלגה, חברי המפלגה הם אלה שבוחרים את רשימת המועמדים שיהיו בכנסת. אז נגיד לצורך העניין, אם היום התפקדתי, אם התפקדתי לליכוד, אוקיי, מגיע הפריימריז, אני מקבל פתק עם מקום ל-12 שמות לדעתי, ואני בוחר את המועמדים שאני רוצה שהם ייצגו אותי בכנסת. וככל שמועמדים מקבלים יותר קולות, ככה הדירוג שלהם יותר גבוה. מה שאומר שמי שמעניין הכי הרבה את אותם חברי כנסת, אותם מועמדים, זה אנחנו, אנשים שהתפקדנו למפלגה שלהם, כי אנחנו אלה שנקבע אם הם יישבו בכנסת או שלא, ולא רק אם הם יישבו בכנסת, גם איזה מקום הם יהיו, אם הם יהיו שרים, אם יהיו חברי ועדות, מה יהיה המיקום שלהם. ובגלל זה החשיבות שלנו כמתפקדים הוא כל כך כל כך גדול, וגדול לאין שיעור מאנשים שבסופו של יום מצביעים למפלגה הזאת. אתן לכם דוגמה, אם עכשיו הבחירות הקרובות, אוקיי, הליכוד יקבלו 50 מנדטים, 50 מנדטים, לא פחות מ-50 מנדטים, זה מטורף. אבל לדוד ביטן למשל, שנבחר בפריימריז למקום 60, זה לא כזה מעניין, כי הוא נשאר מחוץ לכנסת. אז בסופו של יום, הדבר העיקרי שיעניין את דוד ביטן, זה שהוא יהיה כמה שיותר גבוה ברשימה הזאת, בשביל שהוא ידאג שהוא יגיע לכנסת, ולא רק שהוא יגיע לכנסת, שהוא יהיה במקום כמה שיותר גבוה. עכשיו, מה שאני מספר לכם זה לא סוד, כן? דברים ידועים ובמשך עשרות שנים, ויש המון המון קבוצות לחץ שפועלות בכיוון הזה, אוקיי? אז אנחנו ראינו בסרטון למשל את האופנוענים שבכמה אלפי מתפקדים הצליחו להוריד את העלות של הביטוח שלהם בעשרות אחוזים ולהפיל את העלות הזאת על שאר האוכלוסייה. זאת אומרת, כמה אלפי אנשים הצליחו להפיל את העלות על מיליוני אנשים. וזה לא רק הם, גם נהגי המוניות התאגדו, אוקיי? בשביל לחסום את אובר. ויש עוד הרבה קבוצות לחץ, אוקיי? למשל, לובי חקלאי, אוקיי? שזה לובי שאנחנו פוגשים בכל הדיונים בכנסת, כמובן גם כן תעשייה אווירית, ואפילו קבליסטים, אפילו להם יש לובי. אבל למי אין לובי בכנסת? לאיזה קבוצה? אין לובי אמיתי חזק שבאמת יכול להשפיע על חברי הכנסת, שבאמת יפחדו שלא אלה מקום. למי אין את הלובי הזה? אתה שאלה רטורית? אז דווקא לנו, אוקיי? הטבעונים, הצמחונים, אנשים שאכפת להם בעלי חיים, למרות שאנחנו
המדינה הכי טבעונית בעולם. למעלה ממיליון אנשים בישראל לא אוכלים בעלי חיים. ודווקא לנו אין היום באמת כוח אמיתי והשפעה על חברי הכנסת. Okay? ואם היינו מתאגדים, שזה אומר הרבה דברים, גם בין היתר מה שראות אמרה לגבי היוזמות באנימלס, אבל כמובן מתפקדים אותן מפלגות, היינו יכולים לעשות כל כך הרבה דברים במספרים יחסית קטנים של אנשים. אז למשל, אני רוצה להראות לכם את היוזמות שאנחנו רוצים לקדם בכנסת הקרובה. זו לא השאלה של אם זה יקרה, השאלה של מתי זה יקרה. אז למשל, איסור על מכירת וסחר בפרוות. כבר לפני כמה שנים זה היה אמור לעבור, ובאמת בגלל לובי חזק נגדי, הצעת חוק הזאת היא נפלה. ואם אני לא טועה, אין אף מדינה בעולם שאוסרת על סחר בפרוות, נכון רעות? לא? כן, אז אם נצליח לעשות את זה, אנחנו נהיה המדינה הראשונה בעולם שאוסרת, וזה כמובן יכול לפתוח פתח למדינות רבות אחרות שגם כן יודדו חקיקה כזאת, וזה הפחד הכי גדול של לובי הפרוות, בגלל זה ממש עבדו מאוד קשה למנוע את זה שזה יקרה בישראל. כל מה שקשור להפסקת המשלוחים החיים, זה כבר משהו שהתקדם בצורה מאוד מאוד יפה על ידי עמותת אנימלס וגם תנו לחיות לחיות, מקווים להמשיך את זה בכנסת הקרובה. כמובן להעביר את הסמכויות משרד החקלאות, משרד הגנת הסביבה, מי שלא יודע, אז מי שאמון על חוק צער בעלי חיים הוא דווקא משרד החקלאות, שגם צריך לשמור על האינטרסים של החקלאים, אז יש פה מן הסתם ניגוד אינטרסים אינרנטי, זה משהו שהוא פעם אחר פעם אחר פעם פוגע בבעלי החיים, אנחנו חייבים לפעול להעביר את הסמכויות למשרד הגנת הסביבה. וכמובן, כיום באופן מאוד מאוד מוזר, המוצרים שהם נמצאים תחת פיקוח ומחירים זולים יותר, זה דווקא מוצרים כמו חמאה, כמו גבינות, אוקיי? שבטוח לא בריאים או לא טובים באיזשהו מידה, אנחנו רוצים להכניס לסל הזה דווקא מוצרים מהצומח מודגנים וקטניות, שגם יעזרו לבריאות הציבור וגם כמובן בדלת האחורית יורידו בצורה משמעותית את הצריכה של מוצרים מהחי. והיוזמה האחרונה זה כל מה שקשור לבשר מעובד, לא יודע מי מכם יודע, אבל כבר ב-2015 גם ארגון הבריאות העולמי וגם באתר של משרד הבריאות הצעירו, אוקיי, שבשר מעובד הוא לא קרוב לוודאי מסרטן, הוא לא כנראה מסרטן, הוא מסרטן ודאי. זאת אומרת, בוודאות, אם אתם אוכלים עכשיו בשר מעובד, זה מגדיל את הסיכוי שלכם לחלות בסרטן. יחד עם זאת, רוב הציבור עדיין לא לגמרי יודע את זה. אמהות קונות בשר מעובד, פסטרמות, נקניקים, סלמי, לילדים שלהם לארוחת 10. מה שאנחנו רוצים זה שעל המוצרים האלה יהיה סימון שמדובר במוצרים שמסרטנים. לא יכולים לכפות על אנשים לא לאכול בשר, לצערנו, בשלב הזה. תלוי כמה מתפקדים יהיו לנו, כן? אבל לפחות שכל בן אדם שהוא ירים את המוצר מהמדף יוכל לראות שהמוצר הזה הוא מוצר מסרטן, וזה מן הסתם יוריד את הצריכה. טוב, כמובן מאוד חשוב לי לציין, אלה רק היוזמות הראשונות, אנחנו פתוחים לשמוע עוד רעיונות ועוד כיוונים. מי שכבר נכנס לאתר משפיעים בפנים מתפקד או נרשם כמישהו שכבר פקוד, מוזמן גם לבחור את היוזמות שהוא רוצה שנקדם קודם, וגם להציע עוד רעיונות. ושאלה, איך למעשה מתפקדים? אז כמה דברים. דבר ראשון, אחרי ההרצאה שלי יש הפסקה, כל אחד יכול לגשת, יש לנו שני דוכנים, יכול לגשת ולעשות את ההתפקדות ביחד עם הצוות. אופציה שנייה, אתם קיבלתם סימוסים במקרה? כן, אז הסימוסים זה לא של רע או ער, לא צריך לדאוג, זה בסך הכל לינק לאתר משפיעים בפנים, שאתם יכולים להיכנס ולעשות את זה בעצמכם. אני רוצה להראות לכם כמה זה פשוט. אז זה אתר משפיעים בפנים, שדרך אגב, לא יודע אם אתם מכירים, אבל באתר הזה אפשר גם להתפקד, גם לראות את היוזמות שאנחנו רוצים לקדם, וגם עשינו פה סקירה היסטוריה חקיקתית של חברי הכנסת. אתם יכולים להיכנס לכל חבר כנסת מהכנסת הקודמת, ולראות בדיוק באיזה חוקים הוא תמך, אם הוא היה בעד בעלי חיים, נגד בעלי חיים. יש פה המון המון מידע. עכשיו נגיד אתם עכשיו רוצים להצטרף למשפיעים בפנים, יש לכם שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שאתם כבר פקודים לאחת המפלגות. במידה ואתם כבר פקודים לאחת המפלגות, עדיין מאוד מאוד חשוב לנו לדעת שאתם פקודים ולאיזה מפלגה אתם פקודים, בשביל שאנחנו נוכל לקחת את המידע הזה ולמנף אותו לכוח מול חברי הכנסת. אז מה שאתם עושים, אוקיי, אתם בעמוד הבית, ולוחצים על כבר רשומים, אתם רואים? בוחרים את המפלגה שאתם כבר פקודים אליה,
נגיד הליכוד, וממלאים את הפרטים שלכם. זהו, זה עד כדי כך פשוט, ואז אתם הופכים באופן רשמי להיות פעילי משפיעים מבפנים, מקבלים תעודה בדואר, סתם, זה אתם לא מקבלים. אופציה שנייה זה שאתם עדיין לא פקודים, אתם רוצים להתפקד, מאוד מאוד דומה, לוחצים על התפקדו עכשיו, בוחרים את המפלגה שאתם רוצים להתפקד אליה, אוקיי, נגיד העבודה, גם פה ממלאים את הפרטים שלכם, וזהו. עד כדי כך פשוט, אם זה מרץ או עבודה, אתם באופן, אנחנו שולחים אתכם באופן מיידי לאתר שלהם, שם אפשר לעשות התפקדות אינטרנטית. אם זה ליכוד, אתם מכירים את כל הסיפור עם הליכודניקים החדשים? כן. אז אם זה הליכוד, הם קצת ניסו להקשות על אנשים, אז אי אפשר להתפקד דרך האתר. מה שעושים, אתם ממלאים את הפרטים, אנחנו חוזרים אליכם ועושים את זה ביחד בטופס. טוב, עכשיו המהלך של משפיעים בפנים, הוא מהלך דו-שלבי, אוקיי? אז מצד אחד יש את המתפקדים שדיברנו עליהם ואמרנו כמה זה חשוב. מצד שני יש גם לוביסט או לוביסטית שאנחנו הולכים להעסיק ברגע שהכנסת תחזור, ושניהם ביחד, ממש משוואה, הולכים להשפיע על חברי הכנסת. הלוביסטית או הלוביסט יהיו זה שמהבוקר עד הערב ירוצו במסדרונות, ייקחו את היוזמות שדיברנו עליהם וינסו לקדם אותם, הם יחברו בין חברי הכנסת בכל המפלגות וישתמשו בכוח שצברנו דרך המתפקדים בשביל לקדם את היוזמות האלה. אוקיי, משפיעים בפנים התחיל לפני בסך הכל שלושה חודשים, כן? והיינו די עסוקים בזמן הזה. אז קודם כל הקמנו את האתר שהוא מאוד מאוד חשוב, וגם כמו שאמרתי עשינו היסטוריה הצבעתית בשביל שנוכל לראות מה כל חבר כנסת עושה. כשהרעיון הוא שחברי הכנסת יבינו שכל דבר שהם עושים, כל הצבעה, אם מצביעים בעד, בעד בעלי החיים או נגד, הכל יהיה בתוך האתר, וגם פעם בחודש, פעם בחודשיים, אנחנו שולחים רשימת דיבור שמעדכן, שתעדכן מה נעשה, מה כל אחד מחברי הכנסת עשה. כשביום של הפריימריז, ביום של הפריימריז שהוא יגיע, אז כל אחד מהמתפקדים יוכל לדעת מי הם חברי הכנסת שפועלים למען בעלי חיים ומי לא. עוד דבר שעשינו, אוקיי, זה עשינו מחקר משווה בין כל המדינות לגבי כל מיני חוקים שרלוונטיים לנושאים שאנחנו רוצים לקדם, בשביל לראות מהם החוקים שכבר עברו בכל מיני מדינות ששווה לקדם אותם. זה ממש מחקר משווה על משהו כמו 10 מדינות שונות. והכי חשוב, בפחות מחודשיים פקדנו קרוב ל-2,000 אנשים לשלוש המפלגות הגדולות, ליכוד, מרץ ועבודה. עכשיו רק לשם השוואה, נגיד הליכודניקים החדשים שהקצו המון משאבים במשך 8 שנים הגיעו למשהו כמו 5,000-8,000 מתפקדים, אנחנו כבר הגענו ל-2,000 בתוך כמה חודשים, ובאמת הפוטנציאל הוא עצום. אם יש 400,000 טבעונים באוכלוסייה ו-2,000 אנשים התפקדו, זה אומר ש-99.5% מהטבעונים עדיין לא התפקדו. רק שתבינו כמה פוטנציאל יש לנו. ובהזדמנות הזאת אני רוצה באמת להודות לכל מי שחבר בויגן אקטיב, כל הפרויקט הזה שמשפיעים בפנים והלוביסטית, הכל נעשה בזכות התמיכה שלכם. אגב, מי פה חבר בויגן אקטיב, שרים את היד? וואי, מגניב, מדהים. אז קודם כל תנו לעצמכם מחיאת כף. טוב, עכשיו נעשה איזשהו ניסיון בשביל להראות איזושהי, להמחיש איזשהו משהו, אוקיי? מי פה הצביע בבחירות האחרונות, שרים את היד? אוקיי, מגניב, אתם יכולים להוריד את היד. לפני זה, נגיד מישהו יכול להגיד למה הוא הצביע בבחירות האחרונות? סתם, תזרוק. חובה אזרחית, איזשהו רצון להשפיע ברמה כזו או אחרת, נכון? מי פה פקוד לאחת המפלגות? באמת? כל כך הרבה? יפה, סבבה, זה הפתיע, כנראה נמצא במקום זה. אז הרעיון הוא, מה שקורה בדרך כלל, שאחוז מאוד מאוד קטן ממי שנמצא בקהל, כאילו רובנו הולכים לקלפי ומצביעים, ומעט מאוד אנשים בפועל הולכים ומתפקדים. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו הולכים לקלפי בשביל להצביע ולהשפיע, אבל דווקא בהתפקדות, ששם ההשפעה שלנו היא פי 1,000, 2,000, 3,000, אני לא יודע אפילו כמה לתאר את זה, אוקיי? שהיא הרבה הרבה יותר גדולה, דווקא זה משהו שיחסית אנחנו נמנעים לעשות, כשההתפקדות היא מאוד מאוד קלה, כן יש איזושהי עלות של כמה עשרות שקלים בשנה, אבל זה כמו שפעם בשנה תזמינו איזה סלט ב, לא יודע מה, בגרג או משהו כזה, לא משהו קריטי. אז מי שחשוב לו להשפיע, אוקיי, והולך פעם ב4 שנים להצביע אחת המפלגות, שידע שההשפעה שלו פה היא הרבה הרבה יותר גדולה.
אז קודם כל, בכנסת הקודמת, משהו כמו 70% מהחברי כנסת היו במפלגות עם פריימריז. גם במפלגות שהן לא דמוקרטיות, יש המון המון דרכים שאפשר להגיע לחברי כנסת. בסופו של יום צריך גם להסביר להם למה היוזמות שאנחנו מנסים לקדם, אוקיי? זה טוב למפלגה שלהם, זה טוב לציבור, זה טוב לאיכות הסביבה, זה טוב לבעלי החיים, זה טוב לכולם, אוקיי? ויש עוד דברים, למשל לצורך העניין, סתם נותן כדוגמה, בכחול לבן, אני יודע שיש עכשיו ממש קהילות שנוצרות, אחת מהקהילות זה קהילת זכויות בעלי החיים. בכל מקרה, וגם באותם מפלגות, יש בכל מפלגה, בדרך כלל לפחות חבר כנסת אחד או שניים, שזה ממש הטיקט שלו, טיקט בריאותי, טיקט סביבתי, טיקט שנושא זכויות בעלי חיים. אני לא צריך ללכת רחוק ולהגיד שיש סיכוי מאוד מאוד גדול שמיקי חיימוביץ' תהיה השרה הבאה להגנת הסביבה. זה ממש יכול לקרות. ואז תחשבו באיזה פוזיציה נהיה לצורך העניין, יהיה לנו מתפקדים במרץ, יהיה לנו מתפקדים בעבודה, מתפקדים בליכוד, שרה, שרה הטבעונית הראשונה אי פעם בכנסת, גם כן במפלגה, אם הם עסקו בבחירות, אנחנו נהיה במצב מדהים. אז לסיכום, אז אלה היוזמות שאנחנו רוצים לקדם בכנסת הבאה. יש לנו שתי אפשרויות, אפשרות אחת להשאיר את הזירה הפוליטית מופקרת, אוקיי, לאותם נהגי אופנוענים, אופנועים או מוניות, או לובי חקלאי, או קבליסטים, אוקיי? להשאיר את הזירה מופקרת, או, וכמובן, להמשיך לכעוס ולהתעצבן על המשלוחים החיים, ועל המתה של כלבים וחתולים, וכל הדברים הנוראים שקורים, אוקיי? או שאנחנו יכולים לעשות משהו אקטיבי, אוקיי? גם בין היתר מה שרעות דיברה, או שאנחנו עושים משהו אקטיבי ולפעול באופן אקטיבי, למען בעלי חיים, ולצורך העניין, אחד הדברים הכי משמעותיים שאנחנו יכולים לעשות, זה לצאת ממש עכשיו החוצה, ולהתפקד למען בעלי החיים, בכל אחת המפלגות שאתם רוצים, אם זה עבודה, אם זה מרץ, או אם זה הליכוד, ולעשות שינוי אמיתי למען בעלי חיים. תודה רבה.